And I'm pressing start now. Ein kamocha ba Elohim Adonai ve'en kema'asecha malchutecha malchut kol olamim u'memshaltecha bechol dor vador. Adonai melech, Adonai malach, Adonai imloch le'olam va'er, Adonai oz le'amo yitzen. Adonai yivarech et amo v'shalom, av ha-rachamim, etiv avirtzoncha etzion. Tivne chomot Yerushalayim, tivne chomot Yerushalayim. Ki v'cha Levar batachnu, melech el ram venisa, adon olamim. Vayi bin soa ha'aron, vayomer Moshe, kumma Adonai, ve'afutsu oyevecha, ve'anusu misanecha mipadecha. Ki mitzion tetze Torah, ki mitzion tetze Torah, udvar Adonai mirushalayim, baruch shenatan Torah, Torah, baruch shenatan Torah, Torah, Le'amo Yisrael b'kedushato. Be'anarachetz ve'lishme kadisha kadisha yakira ana emar tushbechan. Be'anarachetz, ve'lishme kadisha, kadisha yakira, ana emar tushbechan. Ye'ra'ava kodamach, ותפתח ליבי באורייתא, ותשלים משלים דליבי, וליבא דכל עמך ישראל, לטב ולחיין ולשלם, אמן. שמע ישראל, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Echad Eloheinu, Gadol Adoneinu, Kadosh Shmo. Gadelul Adonai iti, Unerom Shmo Yachdav. Lecha Adonai Hagdula, והגבורה והתפארת והנצח והאור, כי כל בשמיים ובארץ לך אדוני הממלכה, והמתנשא לכל לראש. רוממו רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו והשתחוו לאדום רגליו קדושו. רוממו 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 אדוני אלוהינו, והשתחוו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. ברכו את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד,
Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam Asher bacha banu mikol ha'amim Venatan lanu et torato Baruch ata Adonai noten ha'torah Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam Asher natan lanu torat emet V'chaye olam nata b'tochenu Baruch ata Adonai noten ha'torah Amen Baruch ata Adonai Eloheinu melech ha'olam Asher bachar b'nevi'im tovim V'ratza v'divrehem הנאמרים באמת ברוך אתה אדוני הבוכה בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמו ובנביאי האמת והצדק ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן, האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני, אלוהינו ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך, אכול לא ישוב ריקם, כי על מלך נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני, האל הנאמן, שכל דבריו רחם על ציון, כי היא בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו. ברוך אתה אדוני, משמח ציון בבניה. שמחנו אדוני אלוהינו, באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך, במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסאו לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא יכבה נרו לעולם בעד. ברוך אתה אדוני, מגן דוד. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולמנוחה לכבוד ולתפארת על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך יפרח שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד ברוך אתה אדוני מקדש השבת אמן אשרי יושבי ביתך עוד יהללו חסלה אשרי העם שככה לו אשרי העם שאדוני אלוהיו תהילה דוד, ארוממך אלוהי המלך, ואברך שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך, ואללה שמך לעולם ועד. גדול אדוני ומהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר. דור לדור ישבח מעשיך, וגבורותיך יגידו, הדר כבוד הודך, ודברי נפלאותיך עשיך. ועזוז נורותיך יאמרו, וגדולתך אספרנה, זכר רב טובך יביעו, וצדקתך ירננו, חנון ורחום אדוני, ערך אפיים וגדול חסד, טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך, וחסידיך יברכוך, כבוד מלכותך יאמרו, וגבורתך ידברו, להודיע לבני האדם גבורותיו, וכבוד הדר מלכותו, מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור, סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים, עיני חולי לך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו,
פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון. צדיק ארנאי בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. קרוב ארנאי לכל קוראיו, לכל אשר יקראוהו באמת. רצון יראיו יעשה ואת שבתם ישמע ויושיעם. שומר ארנאי את קולו הבא ואת כל השעים ישמיד. תהילת ארנאי ידבר פי ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יא מעתה ועד עולם. הללויה. יהללו את שם אדוני, כי נזכב שמו לבדו, הודו על ארץ ושמיים, וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו. הללויה, הללויה. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד בעוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש, כל אדוני על המים אל הכבוד הרעים, אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את עזי הלבנון. ויקידם כמו עגל לבנון וסיריון, כמו בן רעמים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני יכול אל איילות, ויחשוף יערות ובחלו כולו אומר כבוד. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו והשלום. עץ חיים היא למחזיקים בה, וצומחיה מאושר. דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה. חדש, חדש ימינו, חדש ימינו כקדם. That is it for the Torah service. And let's see if I can keep going. While I'm still playing, how about I tell you a little bit about the Torah service? First of all, you should carry the Torah. I don't want you to say I can't do it, because you can. You can carry the Torah. That's number one. Number two, you really, really, really got to learn, especially the first page and the brachot before and after the aliyot, the brachot before and after the haftarah. Number three or four, I don't know what I'm on right now. It's really, really hard to talk and do this. I hope you enjoy this video. Please learn your stuff. Okay, have a great day.